הולך להראות כאן עם הקוס קפה. איך להראות לכם בסרטון הזה, איך להפסיק להיות עבד לרגשות שלכם ולמחשבות שלכם. הרבה מאוד אנשים מתחילים איזשהו פרויקט, מתחילים איזשהו החלטה חדשה בחיים שלהם, ואני רואה את זה אצל הרבה מאוד אנשים שמגיעים לסמינרים שלי, שיש קושי בלשמור על התמודה ולשמור על המשמעת העצמית, כי דברים קורים בחיים שלנו והרגשות יכולים להשפיע עלינו, המחשבות יכולות להשפיע עלינו, והסוד להצלחה נמצא מאחורי להיות עם הרגשות שלכם והמחשבות שלכם ולא נתן להם להשפיע. אבל לרוב האנשים זה לא כזה פשוט. אז בסרטון הזה יכול להראות לכם איך לעשות את זה, ולהראות לכם חולצה חדשה שקניתי. מה אתם אומרים עליה? בום. anyway, טוב, בוא נתמקד, כן? פוך קטן חזק. אז נתן לכם טוויסט שונה ממה שאתם שומעים בדרך כלל במדיה החברתית, אצל אחרים, על איך להפסיק להיות עבד לרגשות שלכם, איך להיות עם הרגשות שלכם ולא נותן להם להשפיע עליכם. כי מה שמתחיל את המסע שלנו להתאמן, להתחיל עם בחור, לצאת לזוגיות חדשה, לצאת מהזוגיות שלנו עכשיו ולמצוא מישהי חדשה, להתחיל עבודה חדשה, להתחיל קריירה חדשה, ליצור איזשהו מקור הכנסה מהאינטרנט, לעבוד על איזשהו פרויקט שיש לכם שהוא מאוד חשוב אבל הוא דורש הרבה מאוד ישיבה על התחת והתמדה, להשקיע בלימודים שלכם, כל הדברים האלה דורשים בעצם בסופו של דבר לפעול, לפעול לא משנה איך אנחנו מרגישים, וזה דבר שהוא מאוד מאוד לא פשוט לרוב האנשים. וההזמנה שלי לכל מי שצופה בסרטון הזה, כל אחד מכם שעכשיו צופה בסרטון הזה, זה קודם כל להבין שאין בכם שום דבר רע, אין בכם שום בעיה. זה לא בעיה שהרגשות שלכם שולטות בכם, שום דבר הוא לא בעיה, ומה שיש לכם יש את זה לכולם. מה אני בעצם מתחיל להגיד? כל מה שיש לכם, כל בעיה, כל אתגר בכם, כל מכשול, כולם עוברים את זה, כולם חווים את זה, כולם עוברים את מה שאתם עוברים, כולם עוברים את מה שאתם עוברים. ההבדל העיקרי הוא שלכם אכפת, אוקיי? כולם, אמא שלכם, אבא שלכם, חברים שלכם, המקובלים בתיכון, הסלבס, אוקיי? כולם עוברים את מה שאתם עוברים. לכם אכפת יותר פשוט. לכם זה מציג ואתם רוצים לעשות עם זה משהו. וזה קודם כל להתחיל משם שזה נורמלי לחלוטין מה שקורה לכם. זה נורמלי לחלוטין שיש רגשות עזים שפתאום מונעים לכם לעבוד או להתמיד, וזה נורמלי, אוקיי? זה נורמלי, נתחיל משם. זה נורמלי לחלוטין. במקום להיכנס עם המנטליות של או אני חייב לעשות עם זה משהו, אני חייב לשנות עם זה, או למה זה מציק לי, או קודם כל להבין שזה נורמלי לחלוטין. הטוויסט השני שאני אתן על הנושא הזה, איך להפסיק להיות עבד לרגשות שלכם, הוא להתחיל להכיר את עצמכם כמו שאתם באמת. אנחנו יכולים לראות הרבה מאוד סרטונים ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם, לקרוא מלא ספרים, להיעזר במלא יועצים ומנטורים, ואנחנו יכולים לאבד כיוון, אוקיי? ככה אני רואה אצל הרבה מאוד אנשים, למי אנחנו. כי זה יפה שבן אדם אומר לכם מה לעשות, ואתם צריכים להפסיק את העבד לרגע שאולי לכם, ואתם צריכים להיות בשליטה מלאה על כל פיפס קטן שאתם עושים. זה יפה, אבל יש דברים בסופו של דבר שדרושה היכרות עצמית עם היכולות, החוזקות והחולשות. ומה אני בעצם אומר? זה נכון שאפשר לשנות הרבה מאוד דברים. אני יכול לשנות הרבה מאוד דברים אצלי, להפוך להיות בן אדם שונה ולשנות הרבה מאוד דברים. אם יכוונו אקדח לראש, אני יכול לשנות, אני אהיה במוטיבציה בלי סוף, אני אתמיד, בלה בלה בלה, אוקיי? בסופו של דבר יש 24 שעות ביום, נכון? יש לי 7-8 שעות שינה, אני מתאמן, שותה קפה, אני לא כל היום עובד על לשנות את ההרגלים שלי, לא כל היום אני עובד על דברים כאלו. ומה שהגעתי אליו למסקנה אחרי, אני מגיל 15, השקעתי בעצמי הרבה מאוד כסף בסמינרים, בקורסים, בספרים, ובסופו של דבר יש מסקנה אחת שאני רוצה לתת לכם, שהיא מאוד תעזור לכם.
וזה למצוא במה אתם חזקים, למצוא במה אתם לא כל כך חזקים, ולהחליט במה אתם מתמקדים. דוגמה עליי, אוקיי? דוגמה עליי קצת אישית. האופי שלי והצורה שבה אני מתנהל היא מאוד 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 דומיננטית. אני יודע מה אני רוצה. כשאני נפגש עם בחורה לדייט, כשאני מגיע למסעדה, אני מאוד אסרטיבי. אני תמיד מוביל. אני תמיד מוביל את הסיטואציה קדימה. אני אוהב לדעת מה קורה, אני אוהב להיות בשליטה. זה חזק אצלי. אני אוהב להיות בשליטה על החיים שלי. האם זה פוגע בי במקום מסוים בחיים? בוודאי. יש מקומות שזה לא נכון, שזה פוגע בי בצורה מסוימת. אבל לא משנה באיזה צורת התנהגות אני אבחר, עדיין יהיה שם יתרון, ויש שם דברים שהם לא יתרון. אבל אני הגעתי למצב שבחיים שלי שאני יודע מה החוזקות שלי, ואני יודע איפה החוזקות שלי יפגעו בי, ואני מוכן לקבל את זה. עכשיו, רוב האנשים לא נמצאים בשלב הזה. רוב האנשים נמצאים בזה שהם בכלל מתחילים רק להכיר את עצמם, מי הם, מה הם רוצים. אבל היום אני יודע שאם יש לי רגשות מסוימים, אז אני מקשיב להם. אני לא מתנהל לפיהם, אני מקשיב להם. רובכם לא יודעים, אבל היו סדנאות שהייתי עולה על במה מול 100 איש, ויום לפני זה עברתי פרידה, כאילו. ואף אחד בקהל לא ידע את זה. אז האם הרגשתי בפנים רגשות מסוימים שחווים אחרי פרידה באופן נורמלי? ברור. האם הקהל ראה את זה? ברור שלא. כי זה לא קשור. יש את מה שאני מרגיש, ויש את מה שנדרש לעשות. וזה יוצר הפרדה. ומה שאתם מרגישים הוא לגיטימי. אין שום בעיה מלהרגיש פחד, תסכול, עצב, געגועים, כאב. אין שום בעיה בזה. אתם לא צריכים להיפטר מזה, אוקיי? כי זה לסרטון אחר, אבל אתם לא צריכים להיפטר מזה, כי זה שם. אם זה שם זה נכון. אם זה שם זה כנראה נובע ממשהו. ואני שם לב, ורובכם, חלק מכם שהייתם בסמינר שלי, מגנט של הצלחה, יודעים מה זה הענק המאיים. בקצרה, למי שלא יודע, הענק המאיים זה הסיבה שלכם שעוזרת לכם להימנע מפעולות. לא ניכנס לזה כאן, אבל אני שם לב שהמון אנשים עושים את זה. הם מנסים לטפל ברגשות שלהם לפני שהם יפעלו. אני מרגיש לא טוב, אני לא מרגיש את המוטיבציה שהייתי מרגיש פעם. או אני נפגש עם הבחורה שלי, עם הבת זוג שלי, או עם הבן זוג שלי, ואני לא מרגיש, אין לי את הרגש הזה. יש לי השוואה למה היה בעבר, ואין לי אותו היום, אין לי את הרגש הזה. ואני שם לב שהרבה מאוד אנשים משתמשים בתירוץ הזה של, אני עדיין לא מרגיש את זה, אז בוא אני אטפל ברגשות שלי, ואז אני אפעל. אוקיי? לא. אתה הולך להרגיש לך מלא פעמים בחיים שלך. לא משנה מי תהיה. הנקודה היא שאם אני אמרתי אני אעשה סרטון ואני עכשיו לא מרגיש טוב, אני עושה סרטון. אם ההרגשה לא טובה, ההרגשה לא צריכה שלא משנה כלום. עכשיו, ברוב המקרים כשאתם תצאו מהראש שלכם ותפעלו עם הרגש, עם, ביחד איתו, כאילו אתם קמים בבוקר ואתם כזה סמרטוטים, הפרצוף שלכם ככה, ואתם עייפים ואתם סוחבים את עצמכם למקלחת, מעולה. תתחילו לאהוב את זה. תתחילו לאהוב שזה הצבוע, איזה יופי, אני קם. ופשוט לכו למקלחת ככה, סמרטוטים, סמרטוטי רצפה. ועם התנועה, שתתניעו את עצמכם ותפעלו עוד פעולה, תחתוך שיניים, תסרוק, גם כשלא בא לכם שהמסרק הולך כזה ככה, מאפן כזה, גם כשאתם צריכים את השיניים אין לכם כוח להזיז את היד אפילו, אוקיי? עם התנועה, פתאום אתם תצאו מהראש שלכם וכל המצב רוח שלכם ישתנה. אבל לנסות להבין למה המצב שלכם או המצב שלכם, זה מה שאני קורא לו בסדנה של איתור הפסגה, מי שעדיין לא נרשם, לכו תזמינו כרטיסים עכשיו. עכשיו, זה כרטיסים אחרונים כאילו, שמי לרבי יום ראשון הקרוב. לכו תזמינו כרטיסים עכשיו. חבל על הזמן, זה ישנה לכם את כל 2018. עושה לכם שנה מדהימה. אחד מהם שאני אדבר שם, זה עוננות מנטלית.
אין מה לחשוב על המצב שלך, אין מה לחשוב על כלום. העולם זז מפעולות, הוא לא זז מלחשוב. ואני הייתי שנים חושב במיטה, האם ניפרד מהבת זוג שלי, האם להמשיך בעבודה שלי, האם להמשיך בעבודה, האם לפטר את הלקוח, האם להתפטר מהעבודה הסחירה שלי, האם זה. לאן זה קידם אותי? Nowhere, כלום. אין פה, אין מקום למחשבות בעולם שלנו. מחשבות זה לסיסי. אתה סיסי? אתה רוצה להיות סיסי? או אתה לא רוצה להיות סיסי? אתה רוצה להיות אסרטיבי, אתה רוצה להיות קריזמטי, אתה רוצה להיות עם כבון בחיים, אתה רוצה להיות עם שאיפות, אתה רוצה לעזור למשפחה שלך, לאמא שלך, לאבא שלך, לאחותך, אתה רוצה לחיות מומלך, טוס לראות עולם, אתה לא יכול להיות סיסי. אתה חייב להיות החלטי, אתה חייב להיות אסרטיבי, אתה חייב להיות מוביל בחיים שלך, מנהיג. ואין דרך טובה יותר ללמוד את זה בסדנה של תורה פסגה. אין דרך טובה יותר, לא תלמד את זה שום מקום אחר. לא תלמד את זה בצורה שאני מעביר את זה. למה אני אומר את זה? כי זה לא סתם שאנחנו רואים כל קהל מביא 2, 3, 4, 5 חברים איתו, עובדים איתו, משפחה, כל סדנה מביאים אנשים אחרים, ממליצים לחברים שלהם. לא סתם. כנראה זה עושה השפעה על החיים שלהם. אז אתה מוזמן להגיע במקום לראות את הסרטון של חיים כהן. אבל השורה התחתונה של הסרטון היא פשוטה. זה בסדר לחלוטין מה שאתם מרגישים. תפסיקו לנסות לנהל את הרגשות שלכם ופשוט תפעלו. תפעלו עם מה שאתם מרגישים. זה נורמלי להרגיש כאב, זה נורמלי להרגיש פחד, זה נורמלי להרגיש הכל. פשוט תפעלו בכל מקרה. במיוחד כשיש לכם טעמים האלה, שאתם לא יכולים להסביר את זה, אבל מעלה, לא בא לכם לעשות כלום. לא בא לכם לקום מהמיטה, לא בא לכם לעבוד. במיוחד בימים האלו, קומו ככה, כמו איזה זומבי, ולכו למה שנדרש לעשות, ככה. כן, מצידי צריכים להיפגש עם הלקוח, אל תרימו את עצמכם, סטייט, אני אהיה בסטייט. טוני רובינס, אני אהיה בסטייט. לא, אל תהיו בסטייט, תהיו אותנטיים. עכשיו, זה לא אומר שאתם הולכים ואתם זורקים את כל המחשבות השליליות שלכם על הבן אדם. אתם עדיין מחויבים לתפקיד, אתם עדיין מחויבים לפעולות שלכם, מחויבים למה שנדרש לעשות, אבל אתם לא צריכים לשנות את מי שאתם. כן, אני לא קם בבוקר ומנסה לשנות את איך שאני קם. האם קמתי עם מספיק מוטיבציה, עם מספיק אנרגיה? לא. יש בקרים שאני קם אחרי 4 שעות שינה, ואני קם כאילו עכשיו נולדתי, אוקיי? ואחרי שעה, חצי שעה, 20 דקות, בום! אנרגיה מטורפת. חיים כהן, יום בוס, תזמינו כרטיסים לסדנה. מה שאתם רוצים להשיג, זו לא המהות. זו לא המהות, מה שאתם רוצים להשיג. מה שהמהות זה מי אתם. אם אני עכשיו משיג סוף סוף זוגיות, ואני קנאי, ופוחד שיעזבו אותי, ופוחד שלא יאהבו אותי, היא תברח, הוא יברח. כי הם מרגישים את זה עליכם. כי אתם נכנסתם לשם, לזוגיות הזאת, או לעסק הזה, או לעבודה שלכם, רק כדי לקבל. נכנסתם כדי לקבל. בני האדם פועלים תמיד ממנטליות של חוסר. זה חוסר, אני רוצה לקבל. לא מעניין אותי לתת. לא מעניין אותי לתת. השאלה הראשונה של בני האדם היא קודם כל, מה יוצא לי מזה? מישהו מתקשר אליכם עם מספר לא מזוהה. מה הדבר הראשון שאתם שואלים את עצמכם? מה יוצא לי מזה? איך זה קשור אליי? ברגע שאתם יודעים שזה סקר או מכירה, אתם, אני עסוק. זה השאלה של בני האדם. זה האוטומטי של בני האדם. מה יוצא לי מזה? אני רוצה כסף מהר. איך תעשה כסף? תעשה כסף מהר, ואז מה? תפסיק לעשות? תפסיק לעשות את הפעולות שהביאו לך את הכסף? תפסיק לעשות את הפעולות שהשקעת בתחילת הדייטים? בדייטים הראשונים? יש אנשים שמגיעים לזוגיות שלהם, יכולים שהזוגיות שלהם זה איזה מקום לעשות דאונלוד של כל היום. רוב בני האדם פועלים במנטליות הזאת. אם אני אקבל משהו, אני אתן. 12 חודשים אני רק נותן. רק נותן. משקיע זמן, לא ישן. לא רואה מסיבות, לא רואה חברים, לא רואה כלום. נותן ונותן ונותן בלי שום דבר שאני מקבל. ואנשים שואלים אותי, איך פרצת ככה ביום אחד? רוב האנשים חיים עם מנטליות של לקבל. אתם מדברים עם מישהו, אתם חושבים מה אני יכול לקבל מזה. לא מה אני יכול לתת לו. ביקשתם מהבוס פעם אחת עלה, זהו, נוויתרתם? לא מנסים עוד פעם? ביקשתם מהבחורה, אמרה לו, אתם מנסים?
פעם אחת עושים את זה, אתם מפסיקים. כי אתם, אם אתם לא מקבלים מזה עכשיו מהר, אתם לא... זהו, נגמר. אם אתם לא מקבלים מזה עכשיו, נגמר. כל אחד שאי פה, אי פעם יצא לפתח עסק עצמאי משלו, תדעו שהשלושה, ארבעה חודשים הראשונים נועדו כדי להכשיל אתכם. כדי לראות כמה אתם רציניים. כדי לראות שאתם נכנסים למערכת יחסים. לא לסטוץ, לא פעם אחת וגמרנו, למערכת יחסים שאתם תהיו שם בשביל הלקוחות שלכם. שאתם תהיו שם בשביל הבת זוג שלכם, בשביל הילדים שלכם. לא להכניס את הזין וגמרנו. רוב האנשים חיים מנטליות של חוסר. אני אתן רק שאני אקבל. רק שאני אקבל ממך חיוך, אני אתן לך חיוך. כדי להשתתף בסדנה הבאה של חיים כהן, לחץ על הלינק ליד הסרטון ושריין לעצמך מקום עכשיו. מלא אנרגיות, היה מרתק, שינה לי את התפיסה, את החשיבה, זה נשאר איתי, אני רוצה רק לצאת, לשנות דברים. ואני ממליץ תמורת החוויה הזאת לבוא אפילו מבן זוג או חבר. זה אי אפשר, אתה לא מקבל את זה בשום מקום אחר. ממליץ לכל אחד להירשם לסדנה הזאת. כבר באמצע הסמינר כבר הבנתי מה אני רוצה לעשות ומה אני הולך לעשות בעתיד שלי אחרי שאני משתחרר. נהניתי מכל רגע, תודה. תודה באמת. כדי להשתתף בסדנה הבאה של חיים כהן, לחץ על הלינק ליד הסרטון ושריין לעצמך מקום עכשיו.